אנחנו נפתור שאלה עכשיו, סעיף אחד, סעיפים ראשונים בחקירת פונקציה, וזה הולך כך. נתוני הפונקציה הזו, fx שווה 2x ועוד a, חלקי שורש x בריבוע ועוד ax ועוד 4, פלוס a, a בצד, a פרמטר. ואומרים fx מוגדרת לכל x, מוגדרת לכל x. הוכח, עבור כל a, עבור כל a שיהיה, כל a שיהיה, זה מאוד חשוב, עבור כל a, גרף הפונקציה של fx עולה לכל, לכל x. מילים אחרות, הוכח שעבור כל a, לא משנה איזה a אנחנו נשים, גרף הפונקציה הזה עולה. לכל x, עולה כל הזמן. לכל x, לא בתחום ההגדרה. עבור כל ערך של a, לא יודע. אבל אני יודע, שני דברים אני יודע, אז אני לא יודע מה עושים, אני לא יודע מה עושים. אבל מה שאני יודע, שמדברים איתי, עליו, ירידה, הרי שהפונקציה עולה, הרי שהפונקציה רק יורדת, הרי של הפונקציה יש רק תחומי עלייה, מצד תחומי עלייה וירידה. כל המילים האלה, אני יודע שאני צריך את הנגזרת. אני יודע שאני צריך את הנגזרת. וככה אני עושה התנחת גם אם אני בשעת לחץ במבחן. ברור לי שאני צריך את הנגזרת. מה אני עושה איתה? איך זה קשור ל-A? איך זה זה? לא מעניין אותי כרגע, אני מרוכז בלגזור. וזה הרבה פעמים מקל מנטלית על לחץ של איך להתחיל שאלה. אז בואו נגזור. רגע, נכון? זה פחות קשה לנו. F טאג, זה נגזרת של מנה, שווה. נגזרת של זה, זה 2. לא לשכוח ש-A זה פרמטר. זה מספר כפול השורש. X בריבוע פלוס AX פלוס 4. פחות נגזרת של המכנה, נגזרת של המכנה זה, איך אנחנו עושים? 2 שורש x בריבוע ועוד ax ועוד 4, כפול הנגזרת הפנימית, שזה 2x ועוד a, אני ארשום את זה בסוגריים, וזה הנגזרת של השורש, נגזרת של המכנה, כפול המונה, כפול 2x פלוס a. נגזרת של המכנה זה כל זה, כפול נגזרת, כפול המונה. וכל זה חלקי המכנה בריבוע, כלומר הדבר הזה שאיתו אנחנו פחות נתעסק ולא נגרור אותו איתנו. אני רואה שיש פה 2x ועוד a ופה 2x ועוד a, אז זה בעצם בריבוע. אז בואו נחסוך לנו, נעשה בריבוע. בדברים האלה אנחנו לא משאירים את זה ככה, הנה בכוונה הוספתי פה מכנה אחד. אנחנו הולכים לעשות מכנה משותף. אז יש לנו פה f tag שווה. זה אמרנו, בואו נשאיר אותו פה למטה, קו שבר גדול, זה בעצם מתבטל, זה x בריבוע פלוס ax פלוס 4. פה אנחנו הולכים לעשות מכנה משותף. מה המכנה המשותף יהיה? כל זה. 2 שורש x בריבוע ועוד ax ועוד 4. זה קו השבר הגדול, בסדר? אתה... יש לך מכנה אחד, ואנחנו רוצים לשים אותך עם המכנה הזה, אז אנחנו אמורים לכפול אותך זה כפול זה. זה כפול זה, זה 2 כפול 2, זה 4. שורש כפול שורש, זה בעצם מבטל את השורש, ונשארנו רק עם הבפנים של השורש. מינוס זה. את זה אולי כדי שנחסוך לנו את ההעתקה וכל זה, זה אפשר לפתוח, נכון? לפי נוסחות כפל מקוצר, מינוס, תשאירו תמיד, תקפידו לשים מינוס פה, 4x בריבוע לפי נוסחות כפל מקוצר, מינוס, זה לא מינוס, זה פלוס, 2 כפול זה כפול זה, 2 זה 4x כפול a, 4ax, ועוד a בריבוע. אני עדיין אשאר פה, בסדר? כי לא צריך לקשקש את כל זה. בואו נפתח פה סוגריים, זה 4x בריבוע. ופה ועוד 4ax. 4 כפול 4 ועוד 16. אז אפשר למחוק את זה ולרשום את זה. זה 4x בריבוע פלוס 4ax פלוס 16. יש פה מינוס לפני הסוגריים, אז כל אחד יחליף סימן. זה יהיה פלוס, מינוס. זה מפלוס עובר למינוס. וגם זה עובר מפלוס למינוס, בסדר? היה פה מינוס כפול כל אחד מהם. 4x בריבוע ומינוס 4x בריבוע. 4ax ומינוס 4ax.
מה קיבלנו בסך הכל? שהנגזרת שלנו זה מה? בואו נרשום אותה פעם סופית. F tag שווה 16 מינוס A בריבוע חלקי זה המחנה X בריבוע פלוס AX פלוס 4 וזה כבר אתם יומנים, זה עולה לפי כלל האוזן, זה עולה לפה, בסדר? זה גם חוזר על עצמו, זה רק לשים אותו בסוגריים, X בריבוע פלוס AX פלוס 4 זו הנגזרת הראה עבור כל A גרף הפונקציה עולה לכל X אני יודע, נכון? אנחנו יודעים שפונקציה עולה כל הזמן עבור כל X עבור כל X זה אומר שהנגזרת שלה חיובית תמיד כן, סתם פונקציה שיש לה מספר, נניח x ועוד 1 בריבוע. זה נגזרת חיובית, הנגזרת זה חיובית, נכון? זה חיובי, זה חיובי, אז היא עולה בכל תחום ההגדרה. או כל x. בסדר? לא חשוב. העיקר שזה ביטוי חיובי. אז עולה לכל x. עבור כל a, זה לא נכון. זה תלוי, למשל, אם A שווה 5, 16 פחות 5 בריבוע, זה מינוס, זה מינוס 9. זה חיובי, זה חיובי, זה חיובי, מינוס נגזרת שלילית, איך זה יכול להיות? נכון שאם A שווה 1, אז 1 בריבוע זה 1, 16 פחות 1 זה 15, אז המונה חיובי וזה חיובי, אז היא עולה, אבל עבור A'ים גדולים מ-4, 5, 6, הביטוי זה שלילי, ואז אני מקבל נגזרת שלילית, אז איך אתם אומרים לי עבור כל A? עבור כל A, גרף הפונקציה עולה לכל X. אוקיי. הפונקציה פה מוגדרת לכל X. מוגדרת לכל X. היות ואמרתם לי שעבור כל A, עובד לא משנה איזה A תשים פה, הנגזרת הזאת תהיה חיובית. אם אתה לא מבין את זה, תבין את זה בהמשך. הפונקציה מוגדרת לכל X. מתי פונקציה מוגדרת לכל X? בואו נראה. כאשר אני לוקח את זה, לוקח את המחנה, נכון? ואם הוא מתאפס, אז הפונקציה לא מוגדרת בתחום הזה. או יותר נכון, בגלל זה שורש, אנחנו דורשים שהביטוי שבתוך השורש יהיה גדול שווה 0. מישהו בדק את תחום ההגדרה וגילה שהיא מוגדרת לכל X. איך הוא התחיל את העבודה? הוא עשה את זה. כתב את התנאי הזה. מה אמרנו בשלב הבא? לוקחים את הביטוי הזה ומשווים לאפס. כי הוא רוצה לבנות ציר X ולראות איפה היא חותכת. זה מחשבון לא יעזור לנו ולכן אנחנו הולכים לנוסחת שורשים. X1, 2 שווה מינוס B שזה המקדם של X שורש B בריבוע זה המקדם של X, כלומר A בריבוע מינוס 4, 4 זה בנוסחה, כפול A, A זה המקדם של X בריבוע, כפול 1, כפול 4. 4 כפול 4. וכל זה חלקי 2, שני A. 4, 4 זה 16. הוא פתר את זה, וגילה שהפונקציה מוגדרת לכל X. למה היא מוגדרת לכל X? כי הוא בדק מתי הביטוי הזה חיובי. מה התשובה שהוא קיבל? הביטוי הזה חיובי לכל X. זו פרבולה. היא ישרה, כן, היא ישרה, והיות והפונקציה מוגדרת לכל X, זה אומר שיצא שהפרבולה הזו חיובית תמיד, מרחפת. זה נקרא, זה הביטוי, זה הפרבולה, היא מרחפת מעל ציר X, ולכן היא חיובית תמיד, ולכן פונקציה מוגדרת לכל X, כי זה חיובי תמיד, לא, גם לא אפס, חיובי. אז מה הוא עשה שהוא פתר את הדבר הזה? הוא חיפש איכן הפרבולה חותך את ציר X. איכן הביטוי הזה חותך את ציר X. ומה התשובה שהוא קיבל? בגלל שאנחנו יודעים שזה המצב, כי הפונקציה מוגדרת לכל X, הוא קיבל שאין פתרון. אין פתרון למשוואה הזו. אין פתרון לנוסחת השורשים הזו. מתי אין פתרון לנוסחת שורשים, חברים? כאשר הביטוי שבתוך השורש, הדגמתי את זה לא פעם, הוא שלילי. הדיסקרימיננטה.
כאשר זה שלילי, אנחנו באים למחשבון, הוא אומר לנו מה טרור, אין פתרון. וזה יפה. A בריבוע מינוס 16, אתה שלילי, אין פתרון, זו פרבולה ישרה, שלא חותכת את ציר X, כי אין פתרון, ולכן נראית ככה, ולכן תחום ההגדרה זה כל X. כי היא לא מתאפסת והיא לא שלילית, אף פעם, אלא תחום שהיא שלילית. אוקיי, אז הגענו למסקנה, מכל הטיול הזה של תחום ההגדרה, הגענו למסקנה ש-A בריבוע מינוס 16, אתה קטן מ-0. איך זה עוזר לי? אני צריך להראות שהנגזרת הזו היא חיובית תמיד. כי גרף הפונקציה עולה לכל X, והיא חיובית עבור כל הערך של A, לא משנה איזה A. בואו נעשה קצת סדר פה. אני אעביר אגפים, הסימן נשאר. אני אעביר את A בריבוע לצד שני, זה מינוס A בריבוע. ומינוס 16 אעביר לצד שני, זה 16. מה קיבלתי? שהיות ואצלנו מתקיים הדבר הזה, ששיחקתי איתו קצת, העברתי אגפים, לא עשיתי כלום, לא הבאתי אותו, לא קלקלתי אותו, קיבלתי ש-16 מינוס A בריבוע זה חיובי. אהה, 16 מינוס A בריבוע, אתה חיובי. אתה חיובי, אתה חיובי, אתה חיובי. הנגזרת שלנו חיובית. אם נגזרת חיובית, ואפשר לומר פה עבור כל X, לא רק בתחום ההגדרה, נגזרת חיובית, זה אומר שהפונקציה עולה. קשה. צפו בזה עוד פעם, תבינו את כל הדברים שעומדים מאחורי הקלעים של כל ההיגיון שבדבר הזה, זה יש שם דברים מאוד חשובים. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה ביי ולהתראות.